הדלקת נרות בשבת. אני רוצה לפתוח בשתי פתיחות, שתי שאלות, אחת הלכתית ואחת ככה מתוך מבט ריאלי, אפילו היסטורי. הרמב״ם כותב בהלכות שבת, פרק חמישי, הלכה א', הדלקת נר בשבת אינה רשות, אם רצה מדליק ואם רצה אינו מדליק, היא לא כך, היא לא רשות, ולא מצווה, שאינו חייב לרדוף אחריה עד שיעשנה, כגון עירובי חצרות או נטילת ידיים לאכילה, שחייב אדם לרדוף אחריהם עד שיעשם, אלא חובה, באמצע. לא צריך לרדוף אחריה, אבל היא גם לא רשות. אחד אנשים, אחד נשים, חייבים להיות בבתיהם נר דלוק בשבת, אפילו אין לו מה יאכל, שואל על הפתחים ולוקח שמן ומדליק את הנר. הרגע אמרת שלא חייב לרדוף אחריה. ועכשיו כתוב שאפילו אין לו מה יאכל, שואל על הפתחים ולוקח שמן ומדליק את הנר. אז מה זה לא חייב לרדוף אחריה עד שיעשה? אם אין לי מה לאכול ואני צריך לקנות שמן בשביל שיהיה לי נר, אז זה בוודאי לרדוף אחריה. לא מובן. כותב הרמב״ם, חוזר על המשפט במלואו, אפילו אין לו מה יאכל, שואל על הפתחים, לוקח שם מדליק את הנר, שזה בכלל עונג שבת הוא. וחייב לברך קודם הדלקה, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת, כדרך שמברך על כל הדברים שהוא חייב בהם מדברי סופרים. וגם זה יש לי שואל על רקע הרישא. זאת אומרת, אם זו מצווה, כמו נטילת ידיים וכמו עירובי חצרות, ברור שמברך. אבל הרמב״ם אמר שזה לא מצווה, אלא חובה. ואם זה חובה ולא מצווה, אז לא צריך לברך. הוא אומר, זה כן, כן חייב לברך, אשר קידשנו מצוותיו. אז מה ההבדל בין זה לבין מצווה? ואם אמרת שלא חייב לרדוף אחריה, ושזה מה שמגדיר את ההבדל בין חובה למצווה, שמצווה חייב לרדוף אחריה, וחובה לא חייב לרדוף אחריה, אז למה אתה אומר שאפילו אם אין לו מה לאכול? טוב, אז זה מצד אחד. כאן הרמב״ם מגדיר, למה צריך לשאול על הפתחים? למה צריך אפילו לשאול הפתחים כדי שיהיה לו שמן לנר, שזה בכלל עונג שבת. נשאר עוד רגע ברמב״ם, בפרק למד הרמב״ם כותב, זה מתחבר לסוף השיעור הקודם של הרב איתמר, בהלכה א' בפרק למד, ארבעה דברים נאמרו בשבת, שניים בתורה או שניים דברי סופרים, מפורשים על ידי הנביאים, בתורה זכור ושמור, הנביאים, כיבוד ועינוג שנאמר, וקראת על השבת עונג לקדוש השם מכובד, כבוד ועונג. איזה הוא כיבוד? ועכשיו יש שש הלכות שהרמב״ם מונה בהם דיני כבוד שבת, כיבוד השבת, חמש הלכות עד סוף הלכה ו', ובהלכה ז' הוא כותב איזה הוא עינוג. על רקע פרק ה' היינו צריכים לצפות שהדלקת נר תהיה פרט בין הלכות עינוג, שהרי בפרק ה' הלכה א' הוא אמר שזה בכלל עונג שבת ולכן חייב לרדוף אחריה. אבל הרמב"ם מפתיע אותנו בהלכה ה', שהיא ברצף ההלכות של כבוד השבת, מפורש. כותב הרמב"ם, מסדר אדם שולחנו בערב שבת, אף על פי שלא צריך אלא לחזית, וכן מסדר שולחנו, ואף על פי שלא צריך אלא לחזית, כדי לכבדו בכניסתו ויציאתו, וצריך לתקן ביתו מבעוד יום לכבוד השבת, ויהיה נר דלוק ושולחן ערוך ומיטה מוצעת, שכל אלו לכבוד שבת הן. אז הרמב״ם פורט בכלל סעיפי כבוד השבת, גם שיהיה נר דלוק, והוא נמצא בגדרי כבוד שבת ולא בגדרי עונג שבת. באמת, המעיין אחר כך בפרטי עונג שבת מהלכה זין ואילך, לא ימצא שם הדלקת נר. אז עכשיו בתוך הרמב״ם עצמו נשאל, האם הרמב״ם סובר שהדלקת נר היא בכלל כבוד שבת או עונג שבת? עכשיו, כיוון שיש שתי הלכות כאלה והן מובחנות, כשהרמב״ם אומר שתי הלכות מדברי סופרים, כבוד ועונג, והוא מונה באופן מדויק שישה סעיפים
שש הלכות לכבוד השבת, ואחר כך כמה וכמה הלכות לעונג השבת, והוא ממיין ואומר שיהיה נר דלוק, זה מלכות כבוד השבת. אז יש מיון, יש מיון ברור, יש ביניהם הבדל, צריך להגדיר את ההבדל. בשיעור שעבר, שיעור לפני שבוע, שהרב איתמר העביר בעריכות, ניסיון להגדיר את ההבדל בין כבוד לעונג שבת. אבל איפה הוא ממיין או מסווג את הנר, את הדלקת הנר, בכבוד השבת או בעונג שבת? זה שאלות להלכה, נקודת מוצא, אני חוזר. מה המטיבה של הגדרה משונה זו, שהיא חובה ולא מצווה, למה לא פשוט מצווה? שכל יהודי, אתה שואל ברחוב, כל יהודי שלא למד רמב״ם, או למד גמרא, היה אומר לך, ודאי, מצוות הדלקת נר שבת, הם המצוות החשובות. צאו לרחוב ותשאלו, סתם אדם ברחוב, איזה מצוות אתה מכיר? כל אדם ברחוב יהודי יודע שיש מצוות להדליק נר בשבת. כל אישה וכל איש. כן? זה אחת המצוות המפורסמות ביותר. כן, ממש. וגם הנהוגות ביותר. לא רק המפורסמות ביותר. גם בבתים חילוניים לגמרי. ברור, כל אחד מאיתנו יודע מצווה, מה זאת אומרת, איך יכול להיות? הלכה ראשונה בשולחן ערוך, שזה רק אחד הביטויים עד כמה המצווה זו חשובה, אישה ששכחה שבת אחת להדליק, תוסיף כל ימה להדליק עוד נר. עד כדי כך, כדי להשלים את זה. הרמב״ם אומר ככה, מתפתל, חובה, לא מצווה, לא צריך לרדוף, לא רשות. ואחר כך הוא אומר, צריך לרדוף אחריה. מה ההגדרה המשונה הזאת? אם מברכים, אז למה להגיד שזה מצווה? ולאיזה קטגוריה היא שייכת? לפי הרמב״ם, פעם אחת הוא אומר פרק ה' עונג, פעם שנייה פרק למד, כבוד. זה מבחינת ההלכה, נקודת מוצא לעיון הלכתי. עכשיו מבט יותר ריאלי והיסטורי. כשאנחנו פותחים בתוך הסוגיות, ומבררים מתוך הסוגיות, המושגים שהתלמוד מעלה בהקשר של הדלקת נר שבת, אז אנחנו יכולים לראות בבירור, בדברי התלמוד ובעיקר בדברי רש"י ותוספות על התלמוד, מה תפקידו של הנר ואת מה הוא משרת. אפשר לראות את זה די בקלות. פעם ראשונה בכף ג' עמוד ב', בסוגיה של נר חנוכה, נר ביתו ונר חנוכה, כשהגמרא אומרת שנר ביתו עדיף, אני מקצר, כל הסוגיה מוכרת, נר ביתו עדיף משום שלום ביתו. מה זה משום שלום ביתו? כן, זאת אומרת, עדיף אם יש לך כסף רק ל... אחד מהם, או לנר חנוכה או לנר ביתו, שלום בית קודם לפרסום מניס, שזה הערך העיקרי של נר חנוכה. אז טוב, מה זה שלום ביתו? רש"י? שלום ביתו, ואך יאמרינן לקמן, תכף נפתח שם בקפה עמוד ב', ותזנח משלום נפשי, זו הדלקת נר בשבת, שבני אדם מצטערים להישב בחושך. ותזנח משלום נפשי, שלום ביתו, רש"י עושה אחד ועוד אחד, אז מה זה שלום ביתו? שישבו באור, יראו אחד את השני, ישמחו אחד בשני, שלא ייתקלו זה בזה, גם מבחינה מעשית, גם מבחינת האווירה, מצב הרוח, הלוך הנפש, שלום ביתו. פשוט, אז נר מייצר שלום בית, לא שלום בית במובן הצר שמשתמשים היום רק של יחסים בין איש לאישה, אלא שמחת הבית, רווחת הבית, כן, הנעת היושבים וכן הלאה. זה ערך אחד, ברור, כתוב בגמרא, וככה הגמרא מגדירה כשהיא באה למצות את הערכים של המצוות. חנוכה זה פרסומי ניסה, שבת זה שלום בית, ושלום בית עדיף. מה שהגדרה, כן, ברור. אנחנו מבינים בדיוק איזה פונקציה משמש נר שבת, שלום בית. בסוגיה בדף כ"ה, אנחנו שומעים עוד שני מושגים, לא מפורש בסוגיה, אבל מפורש בדברי הראשונים, רש"י ותוספות. נופך שם, רבי ישמעאל אומר, כן, הגמרא מצטטת את המשנה לפני כן, בכ"ד עמוד ב', אין מדליקים בשמן שריפה ביום טוב, רבי ישמעאל אומר, אין מדליקים ביתרן מפני כבוד השבת, כי זה מסריח. כן, אז לכן לא מדליקים בזה מפני כבוד השבת. אומרת הגמרא, בישמעאל אומר, מה היא טעמה? מה רבה מתוך שריחו רע? גזירה, שמא יניחנה ויצא. כן, אז כדי שלא יהיה מצב כזה, אז לכן אמרו שלא ידליק בשמן שריחו רע. אומר, ברור. אמר לאביי, לרבה, וייצא. בסדר, אז מה יקרה אם יצא? אם זה ככה אדם רוצה, הוא רוצה שאת בחצר, וזה השמן שיש לו, שם בחצר, שבחדר אחר, מה אכפת לי? למה זה? למה זאת בעיה? עונה לו רבה, ועוד מעט נתעמק בזה, אבל כרגע רק להעמיד את המושגים הראשוניים, לשאול, אומר לו רבה, אמר לי שאני אומר הדלקת נר בשבת חובה. אמר רב נחמן ברב זיבדה ואמר אלה, אמר רב נחמן ברב אמר רב, הדלקת נר בשבת חובה, חיצת ידיים ורגליים בחמין, ערבית, כלומר ערב שבת רשות, רחצה לכבוד שבת, ואני אומר מצווה. הוא בא לברר את מהי מצווה, כלומר שהיא מצווה משום כבוד השבת. אז יש כאן לכאורה מחלוקת בין אביי לרבה,
עוד מעט נברר אותה, אבל לדברי רבה, שאומר שהדלקת נר בשבת חובה, ובהקשר של הגמרא זה בא להסביר למה לא יכול להיות שאדם מדליק נר שהוא מסריח ואז הוא יצא. הרב אומר, אז לכן מראש לא מדליקים נר שעלול לגרום לאדם לצאת. הבעיה אומר לו, מה אכפת לך? מדליק, מדליק, כן, תכף נראה מה הבעיה חשב, אבל עוד כמה דקות, אבל קודם כל, בפשוטו של דבר, הרב אומר לו, לא לשם כך מדליקים את הנר, אם הוא יוצא, נר שבת הוא חובה, הוא לא קיים את החובה של הדלקת הנר. מהי אותה חובה שהוא לא קיים? רש"י ותוספות, שניהם מסכימים לפונקציה הריאלית, אבל נותנים הגדרה הלכתית אחרת. כן, הם מסכימים למטרה, אבל הם מגדירים אותה באופן שונה. רש"י אומר, איפה זה רגע? חובה, דיום מתחיל חובה. כבוד שבת הוא שאין סעודה חשובה, אלא במקום אור. כן? רש"י מגדיר, סעודה חשובה זה רק במקום אור, חשיבות הסעודה מתקבלת. וזה מה שרבא אמר, אם הוא ידליק ויצא לאכול במקום אחר, נמצא שהסעודה נעשית באופן לא חשוב. אז מה התכלית של הנר? באיזה מובן רבא אומר שהנר הוא חובה? הנר מעניק לסעודה חשיבות. בסדר? ככה רש"י אומר, ואיזה קטגוריה הלכתית זו? כבוד השבת. מהו כבוד השבת? נדייק, מהו כבוד השבת לפי רש"י? הסעודה, שהיא נעשית כסעודה חשובה. ואיך משיגים את ההישג של סעודה חשובה? על ידי זה שמדליקים נר, שתהיה הסעודה חשובה. בסדר, זה... עכשיו, למה הדלקת נר גורמת לכך שהסעודה תהיה חשובה? כי כשיש חושך, אז אוכלים רק בשביל לא להיות רעבים, אבל זה לא ישיבה תרבותית, מכובדת, חברתית של סעודה, נכון? זה הוכניס לפה. בימיהם שלא היה חשמל כמובן, אבל כשיש אור, אז הסעודה היא חשובה. כשאם רואים אחד את השני, מדברים אחד עם השני, אוכלים בנחת, מסודר, יפה, כן, סעודה חשובה. זה דבר של רש"י, זה נותן אור שגורם לסעודה להיות חשובה. תוספות, והוא מתחיל הדלקת נר, פירוש, הדלקת נר במקום סעודה, דחובה היא שיסעוד במקום הנר משום עונג. אז מבחינת הבנת הסוגיה, ההבנה היא דומה, כמו שאמרתי, הפונקציה הריאלית היא אותה פונקציה שיסעוד במקום הנר, כן? כמו שבדיוק כמו שרש"י אמר, ולכן רבא אומר שזה ההסבר של רבי ישמעאל במשנה, שלא ידליק בשמן מסריח, שרחורה, כדי שלא יצא החוצה, כדי שהוא יוכל במקום שבו ידליק את הנר, אבל ההגדרה ההלכתית, קטגוריה הלכתית היא שונה. זאת אומרת, עונג שבת. לאכול במקום שבו יש נר, זה עונג. זאת אומרת, מבחינת חוויית האדם, שמחתו, רווחתו, זה עונג. לא ערך הכבוד הוא זה שמושג על ידי הדלקת הנר, אלא ערך העונג. ושוב, רש"י ותוספות מסכימים שהנר עושה את אותה פעולה, הוא נותן אור, אוכלים סעודה באור. רק הם מסווגים את התוצאה שיש סעודה באור לשתי קטגוריות הלכתיות שונות, לדעת רש"י, כבוד השבת, ולדעת תוספות, עונג שבת, ואפשר להבין למה כל אחד אומר. בסדר, מובן. עכשיו, אחרי שאני מסתכל על זה, על מה שיש כאן, ועכשיו, ונזכיר לעצמנו שהרי הרמב״ם בפרק ה' אמר עונג שבת והסכים עם התוספות, ופרק ל' אמר כבוד השבת והסכים עם רש"י. זה לא מטפל בזה. אבל מבחינה ריאלית, הדלקת נר היא או לשם שלום בית, אנשים מצטערים שיושבים בחושך, או לשם כבוד ועונג על ידי זה שהסעודה נעשית, או באופן מכובד וחשוב, כדברי רש"י, או שיש בה רווחה ושמחה וכיף וכולי, עונג, כדברי התוספות. כלומר שהנר נותן אור לסעודה. ועכשיו נתבונן בדברים. זו אחת המצוות שבהן חובות, מצוות, נקרא למצווה, בלשון הרגילה, בלי עכשיו לדייק. אחת המצוות שבהן הפער בין ראשית המצווה ושורשה, כפי שנראה כאן, כלומר שיהיה אור בבית, שאנשים לא יצטערו או לא יתקלו אחד בשני, יראו את הפנים אחד של השני, או מבחינת כבוד ועונג של הסעודה, רש"י ותוספות לשיטתם, לבין המציאות הריאלית והאופן שבו המצווה נוהגת, אחד הפערים הגדולים ביותר. משום שעבורנו, באמת, לא רק עבורנו, כבר דורות, אבל בוודאי גם עבורנו, הדלקת נר בשבת לא ממלאת אף אחת מהפונקציות שנזכרות בגמרא, חד משמעית. כן, אני רוצה להניח את זה לשולחן בתחילת השיעור. כלומר, האור שעל ידו יש שלום בית, רואים אחד את השני, לא נתקלים אחד בשני, לא מצטערים, סעודה חשובה וכולי, מתקיים בימינו באמצעים אחרים לגמרי.
והנר מבחינת האור שבבית לא מוסיף כלום. זה אני אומר בלי ויכוח, עובדה. כן, זו עובדה שאין מה להתווכח עליה, תיאור המציאות. כן? לא סברה. אנחנו מדליקים נר, אין יותר אור בגלל שמדליקים נר, והנר הוא בעיקר משהו שנוכח, מסתכלים עליו. לא שהוא ממלא פונקציה של תאורה שמועילה לשלום בית או שמועילה לסעודה החשובה וכו'. נכון, זו מציאותו של הנר. במובן הזה אפשר להגיד שממבט ראשון אין שום קשר בין המובן של הדלקת נר כמצווה או כחובה, כפי שתקנו חכמים, משנה ובגמרא, לבין האופן שבו אנחנו מדליקים את הנר. לא נשאר מזה כלום, לכאורה. כן? ואני רוצה שזה יהיה מונח על השולחן בתחילת הדרך, כדי שנתבונן בזה ונבין. מה, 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 האם התיאור שלי הוא נכון קודם כל, האם האפיון הוא נכון, ואני אומר לא על העובדה שהנר בשבילנו לא משמש לתאורה שהיא ודאי נכונה, אלא על הערך הלכתי, לאור הניתוח שעשיתי עכשיו מה שיש בתלמוד, שנר משמש לתאורה ולכן הוא שלום בית וכו'. איך בדיוק הנר מתפקד כמרכיב בשלום בית, במובן שתואר, אם הוא לא מוסיף שום דבר מבחינת התאורה ואף אחד לא צריך אותו בשביל התאורה, אותו דבר לגבי הסעודה. בין אם הנר נרות מונחים על השולחן, כמנהג אבותינו ואמותינו הקדושים והקדושות, או בין אם מונח בצד השולחן או בסלון וכו', לא משנה, כל משפחה כמנהגה. כן, זה באמת לא משנה. הוא פשוט, הנר הוא פשוט אובייקט, מוצג, כן, בתוך הבית, במצב בימינו. האם נשאר משהו מהמצווה? למה אנחנו מברכים עליה בכלל? אני לא מוציא ברכה לבטלה. אני אומר במובן הכי פשוט, כן, זה, הרי חז"ל ציוו משהו, זה שיש לו תוכן מסוים, לא כבוד יש כאן, לכאורה לא עונג יש כאן ולא שלום בית יש כאן, לפי כל מה שראינו, בסדר? אני אומר בצורה הכי פשוטה, אני שם את השאלה, אז אני רוצה לנסות להתמודד עם זה, ואזהרת מסע, באיזשהו שלב במהלך השיעור, אני אטען משהו שהוא יחריף את הבעיה עוד יותר. כלומר, לא, חיפשים פתרון, כלומר, אני רוצה להגיד משהו שבעצם הבעיה עוד יותר חריפה, מה שהצגתי אותה עד עכשיו. טוב. עכשיו אני רוצה קצת לטפל בסוגיות ולהבחין בהם, אני רוצה מכאן להתחיל. בעצם יש לנו פרק שלם במסכת שבת, שהנושא שלו בצורה זו או אחרת זה הדלקת נר שבת, פרק שני, במה מדליקין, זה אחד הפרקים המפורסמים ויותר, השגורים, כאילו פרקי המשנה השגורים ביותר על הלשון, רגילים להגיד אותו בעל פה, כיוון שהיו מכירים, אומרים אותו בעל פה, אומרים אותו בליל שבת, שלא היו סידורים, לכן נפוץ המנהג שאומרים אותו בליל שבת, שגם בישיבה היה מנהג כזה והוא פסק. מסיבות שונות, עונג שבת, כבוד שבת, מה שאתם רוצים, כן, זאת אומרת, או מצד זה, או מצד זה, אבל באמת זה אחד הפרקים המוכרים ביותר, וכל הפרק כולו בעצם עוסק בהדלקת נר שבת, בעיקר משני אספקטים. אספקט אחד זה השמן, השמנים והפתילות שבהם מדליקים, והשני זה מוקצה. במוקצה עסקנו בסוגיות האחרונות, כלומר, הדלקת נר מעוררת שאלות של מוקצה, כן? כידוע, רב שמעון, רב יהודה, זה ממש הבסיס של ההלכות האלה. השני זה השמנים והפתילות שבהם מדליקים, ואחר כך יש בסוף איזו תוספת. אז אני רוצה רגע להתבונן במשניות, כן? מה עולה מתוך המשניות? אז המשנה הראשונה, כן? אפשר להסתכל במשנה, בגמרא, איך שאתם רוצים, לפי סדר הגמרות, צילמתי לי פה את המשנה, להקל על העיון. כן, משנה א' של הפרק השני, במה מדליקין או אין מדליקין? אין מדליקין לא. הם מדליקים, כן, וכולי, נאמר באריכות. כאן המשנה פותחת ישר בשאלה באיזה שמנים ופתילות מדליקים. ויש לשאול, כשאלת הגמרא בכמה וכמה מקומות, מה השאלה שצריך לשאול כשיש משנה כזאת, בלשון התלמוד? נו, מה יש לשאול? מה השאלה שהתלמוד היה צריך לשאול ולא שואל? אבל הוא היה צריך לשאול. מה? או, בלשון התלמוד, נכון, כן. תנא איך חכי, נכון? מה אתה צריכה לשאול? כמו בתחילת ברכות, נכון, מתי קוראים שמע ערבי? תנא איך חכי, תגיד קודם, קריאת שמע, נו מה? קודם צריך להגיד שמצוות להקת נרות? מה, כן, חסר? כן, חסר מן הספר, במה מדליקים? תגיד, צריך להדליק? טוב, נחשוב עוד מעט, מה זה כל כך מובן מאליו? אחר כך הן מדליקים משנה בית בשמן שריפה, כל היוצא מן העץ, הם מדליקים בו הלכות שמנים ופתילות. תכף נראה מה כתוב בגמרא. אחר כך משניות של מוקצה, כן, יש לנו שתי משניות של מוקצה באמצע, ד' ו-ה', ואז יש שתי משניות מסכמות לפרק, שמניחות את הדלקת הנר בתוך הקשר ריאלי ובתוך הקשר תרבותי רוחני. בסדר, נקרא לזה ככה. משנה ו', על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן,
על שאינם זהירות בנידה ובחלה ובהדלקת הנר. כן? מי שקורא את המשנה הזאת כמעט שלא יכול לחשוב שהדלקת נר היא לא מצווה, ככל המצוות, נכון? המצוות החשובות ביותר. אנשים מתות בשעת לידתן על זה שהם לא מדליקות את הנר. נכון? וגם כשהתחלנו במה מדליקין, ברור שיש מצווה, למה זה לא כתוב? בסדר, אבל נכון? ככה זה נראה לכאורה. וכן, במשנה זין, שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו ערב שבת, כאן זה כבר הכנת השבת, סדר השבת, עם חשיכה, זה, כן, שוב, המשניות המתנגנות ביותר על לשוננו. איסרתם, ערבתם, הדליקו את הנר. כן, זה מה שהנהגת האדם, המשנה אומרת לנו, זה דברים שצריך לדאוג להם, אז גם זה, וגם זה, וגם זה, אחר כך ספק חשיכה, ספק אין חשיכה, כבר לא מדליקים את הנרות, יש חשש, חילול שבת. אז ממש זה דבר ברור שיש הדלקת נר שבת, דבר פשוט לגמרי. ככה נראה במשניות, אבל שוב, תנא איך חכי, הגמרא לא אומרת בשום מקום מה המקור של זה. כשאנחנו מתקלים במצוות הדלקת נר, דרך אגב, כלומר, הבעיה אם קודם נר, אם צריך להעדיף נר חנוכה או נר שבת, ואז דרך אגב אומרים לנו שלום בית, כאילו, מהכיוון הזה, ובשאלה שנדונה בדברי רבי ישמעאל במשנה כ"ד עמוד ב', כ"ה עמוד ב' בגמרא, אם אדם מדליק בשמן רע, אז רב המסביר שלא ידליק בשמן מסריח כדי שלא יצא החוצה, אז הבעיה אומר לו, מה אכפת לך שיצא? אז הוא אומר לו, זה חובה. רב אומר לו, אני אומר, נר שבת חובה היא. טוב, אז אני מקשיב, שואל, מה הבעיה חשב? אני אומר, נר שבת חובה היא. נו, אז מה הבעיה חשב? אני אומר שהוא חובה, מה? אתה לא חושב ככה, נכון? צריך, מה זה אומר? תכף נראה. אז אני, עם הרגישות הזאת, למה שלכאורה ברור מהמשנה, בואו נתחיל. אני עוד 3 דקות בערך רוצה להפוך את הקריאה של המשניות על פיה, אבל לא 3 דקות, 5 דקות, אבל קודם כל קצת ללוש את המעט שיש בסוגיות, כדי שנרגיש מה יש. בכ"א עמוד א', אמר רבא, שורה 12, אמר רבא, הפתילות שאמרו חכמים הם מדליקים בשבת, מפני שהאור מסכסכת בהן, האש מסכסכת בהן, שמנים שאמרו חכמים, הם מדליקים בהן, מפני שהן נמשכים אחר הפתילה. מסביר, הסבר ריאלי. נו, כמובן, יש לשאול, כשקוראים הסבר כזה, 2 מילים. למה לא מדליקים בהן? כי האור מסכסכת בהן, כי הן נמשכים אחר הפתילה. נו, מה השאלה? תהיו חיים, נו, מה השאלה? קיבלתי הסבר, נכון? למה לא מדליקים? כי יש באמת החסרונות הללו. נו, מה השאלה? לא, בקיצור, לא הסתבך. 2 מילים. אז מה? למה זה בעיה, נכון? זה פשוט, כאילו לא... אז מה? מה אכפת לי? בסדר, כן מושלם, לא מושלם, הדלקנו. רעשי, לכל הראשונים, כן, בכיוון דומה, שאין נמשכים ועד תהי להטות. או עלול לכבות. ואז צריך להדליק שוב, יבוא לידי הדלקה, כל הראשונים כך. כן? עטי להטות, כלומר להטות את הנר, להטות את הפתילה, כדי שהיא תימשך אחר השמן, ואז עלול לבוא או לידי קיבול, לידי העברה, וכדי שזה לא יקרה. וכן בכל הדיון בסוגיה בהמשך, ככה זה נראה בדברי רבונה, כפתה זקוק לה, מותר להשתמש לאור, נר שבת, נר חנוכה, כן, הדיון הזה נמצא כאן בכמה מקומות, באמת חשש, שעתי להטות מפורש בסוגיות בכמה וכמה מקומות, אבל רבא לא אמר אותו, אני רוצה לדייק. רבא אמר רק שיש בעיה ריאלית שהאור מסכסכת בהן, זה אור מרצד או וכו'. עכשיו, רש"י אומר עתי להטות, והוא לא אומר דבר אחר, אני רוצה לשאול את רש"י שאלה, גם ראשונים אחרים, ולהסתפק עכשיו ברש"י. רש"י היה יכול לתת תשובה יותר פשוטה מעתי להטות, מה יכול להגיד? שלמה לא מדליקים בפתילות שהאש מסכסכת במקום שהיא מרצדת, היא רוקדת, או בפתילות שאין השמן נמשך אחרי, למה לא מדליקים? כי זה לא משיג את, כי הוא לא מקיים את המצווה כמו שצריך. המצווה עצמה, למה צריך ללכת החוצה? כאילו, יש חשש שמא יטה. יש מצווה. תגיד, הוא לא מקיים את המצווה. מקיים את המצווה כדי שיהיה אור, אין אור. או, זה מקיים את המצווה כדי שיהיה כבוד, זה לא מכובד.
כן, במובן הכי פשוט, כאילו לא, יש מצווה לעשות את זה, מצווה צריך לעשות כמו שצריך, יש הגדרות במצוות. למה רש"י לא עונה, וכל הראשונים כאן, לא הרחתי בזה, אבל כולם בסגנון דומה. למה לא אומרים דבר פשוט? יש גדרי מצווה, וזה הגדר של המצווה. רבא הסביר, מבחינה ריאלית, למה פתילות גרועות ושמנים גרועים לא יוצאים מן החובה, כי לא עומדים בגדרי המצווה, למה לא להגיד את זה? טוב, הלאה. עכשיו, כ"ג עמוד ב', גם גמרא מוכרת, אבל כשיהיה מונח לפנינו, אז כבר אמרנו, שם נמצא דיון של נר חנוכה ונר שבת, ונאמר שנר ביתו עדיף משום שלום ביתו, שאנשים מצטערים שהם יושבים בחושך, נכון? ככה רש"י מסביר, ופחות או יותר כולם באותו אופן. אחר כך רבונה אומר, הרגיל בנר, הבלן בנים תלמידי חכמים, והזהיר במזוזה זוכה לדירה נאה. והגמרא מספרת שרבונה היה רואה, היה הולך על הפתח של רבי אבין הרבה פעמים, והוא היה מדליק המון המון נרות, והוא אמר שיצאו מכאן שני תלמידי חכמים, שני אנשים גדולים, גברי רברי ועיניו כמאחה, ויצאו רב אידי ורב חייה, שניהם ברבין. אף חיסדה, גם מספרת, כן, כל מיני סיפורים על אנשים שהיו מדליקים נרות. עכשיו אני רוצה לשאול על הסוגיה, שתי שאלות פשוטות, כלומר, לגבי ההגדה, זה לא שאלה שהייתי מוכיח ממנה משהו, בכל אופן נוסיף אותה כנופך. לגבי ההגדה, צריך להבין מה הקשר בין הדלקת נר בשבת לבין בנים תלמידי חכמים, כי לא ברכה הזאת, כאילו סתם במקרה, למה לא כתוב, יש הרבה ברכות שחז"ל נותנים, אני יודע, רכושו מתברך, יבולו גדל, או כל מיני דברים כאלה, סתם יש לו, יהיו לו בנים ובנות רבים. מה הקשר בין נר דולק בבית לבין שני בנים תלמידי חכמים? אפשר להגיד אין קשר, ברכות, ככה זה ברכות, אין קשר. חז"ל ברוח קודשם ראו שככה, בכל אופן שואל, יש קשר או אין קשר? מזוזה ונר, איך הם קשורים אחד לשני? מה הקשר נר שבת ומזוזה? למה מזוזה ונר שבת? כן, זה... כן, צריך להסביר את הדברים. מי שרגיל במזוזה זוכה לדירה נאה. ברור לכם הקשר? כן, נכון? אתם מבינים שיש קשר בין מזוזה לבין דירה. מי שיש ציצית, אז מה הברכה שלו? תלית נאה, יהיה לו בגד יפה. אז מי שזוכה לנר, יהיו לו תלמידי חכמים יפה. מה הקשר? מוזר, נכון? איזה היגיון צריך להיות בזה. טוב, אני אומר, לא הייתי מוכיח מזה, אבל בכל אופן זה שאלה יפה. בהגדה זה שאלה יפה. הלאה, שאלה פשוטה על רש"י. רש"י אומר, למה מדליקים נר, לא על רש"י, זה לגמרא, אבל לפי ביאורו של רש"י. למה מדליקים נר, רמי רש"י משום שלום בית, שאנשים מצטערים לשב בחושך. שואלת רש"י, מה ביום ראשון? אנשים לא מצטערים לשבת בחושך, מה ביום שני? אז למה אין מצווה להדליק ביום ראשון וביום שני? רק בשבת אנשים מצטערים לשבת בחושך? מה... כן? מה זה? לא הבנתי. מי ידליק? שהוא ידליק, מה אתה אומר? לא הבנתי מה אתה אומר. נו, אבל למה אין מצווה להדליק? אם זה הסבר של מצוות... אבל אני שואל, אבל אז למה אין מצווה? אז מה ההבדל? אין מצווה לעשות סוכה. מה זה? אין מצווה לאכול. כן, מצווה לאכול. יש מצווה לאכול. מתי אוכלים בערב שבת? שאלה טובה, ברכות בית עמוד בית, נכון? בשעה שבני אדם נכנסים לאכול בערבי שבתות, רש"י, נו? רב מאיר, כן, שמה, כן, זמן קריאת שמע, אני מנסה להזכיר לכם. נו, בטח אתם יודעים, ברכות בית עמוד בית, שעד שמה הגעתם, יכול להיות שאחר כך בגימל הפסקתם, אבל בית אתם עוד זוכרים, נו? בשעה שבני אדם נכנסים לאכול בערבי שבתות, נו מה? לפני בין השמשות, נכון? זה מוקדם. זה, הגמרא אומרת שזה ועני, זה ועניים שנכנסים כי אין להם אור, זה יותר מוקדם. עד רבה, אוכלים לפני כן. אני שואל, אני זה להבין, כאילו, זאת, אם זה שלום בית, זאת אומרת, כל יום שלום בית, אפשר להגיד, אתה זה קושיות של תרח, כאילו, מה אתה רוצה? חז"ל לא יכול לתקן כל יום, אז לפחות בשבת שיהיה. אני לא אומר, אפשר להסתדר עם זה. בכל אופן, אני טוען שהטיעון של שלום בית, בשונה מכבוד ועונג שמופיע אחר כך, הוא לכאורה טיעון שלא קשור לשבת. הוא טיעון כללי. זה טענה פשוטה. טוב, עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, כן, שאלתי את זה ואת זה. יש לנו עוד גמרא אחת. שנייה אחת.
תזנח משלום נפשי, נשית היא טובה, בקפה עמוד ב', מהי ותזנח משלום נפשי, אמר רבי אבאו, זו הדלקת נר בשבת. כן, זה כמו שהזכרנו קודם, אבל רגע, רציתי עוד אחד. כן, איפה... רגע. כן, בדף למד עמוד א' במשנה. ג' דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו ערב שבת עם חשיכה, יסרתם, ערבתם, הדליקו את הנר. אמרתי קודם, ברור, כאילו גם את הדברים הקודמים שנשים מתות בשעת לידתן, כן, אז ברור שזה מצווה, מה השאלה בכלל? מה הם מתלבטים? חובה, רשות, רמב״ם, כאילו ההתפתלות הזאת, ברור שזה מצווה. הגמרא אומרת מנה עני מילי, כן, שאדם צריך לדאוג לדקת הנר, אמר בשביל בן לוי, אמר קרא, וידעת כי שלום העולך ופקדת נביך ולא תחתה. כלומר, מה ביאור, כאילו מה הפסוק הזה אומר? אתה צריך לדאוג מבעוד יום, כן? לדאוג ששלום הוא עליך, שיש שלום בית וכו', ואז הופקת נביך, תבוא הביתה ולא תחתה. ככה הגמרא מפרשת, לא פשוטו של מקרא, אבל הגמרא ככה מפרשת. אם תדאג לנקוט באמצעים שיבטיחו שיהיה שלום בית, כן? זאת אומרת, שיהיה אור בבית, אז אם אלה לא תחתה, לא תהיה מריבה ולא תהיה תקלה וכו' וכו'. כך זה מתפרש. אבל עכשיו כשאנחנו מעיינים במשנה עוד פעם, צריך לשים לזה לב. המשנה מדברת על שלושה דברים, יסרתם, ערבתם, הדליקו את הנר. מה שמאפיין את הדברים האלה, וגם במשנה זה שלושה דברים, וגם מה שכתוב אחר כך, כאן בהמשך, במשנה, בעצם במשנה הבאה, ספק חשיכה, ספק אינו חשיכה. ואמרנו לפני כן, המשנה שמדברת על שלוש נשים שהן מתות בזמן לידתן, אחד הדברים שהן מתות, נידה וכולי, שזה הדלקת נר שבת. אבל נקשיב למה שהמשנה אומרת. כשקוראים את זה פעם שנייה, מתעורר ספק לגבי ההבנה הראשונה. שהרי הסתרתם, הערבתם, אלה שאלות שאדם שואל, לא בגלל שיש מצווה לעשות את זה באותה שעה, אלא מאיזה סיבה שאי אפשר לעשות את זה, כמו שהרב מומי אמר, רגע אחד אחר כך. נכון? זאת טבעה של השאלה. זאת אומרת, האם יש מצווה לעשר פירות בערב שבת? לא. גם לא חובה. נכון? אם יש לאדם מה שיוכל, זה לא צריך לעשר, נכון? האם יש מצווה לערב? אז נכון, הרמב״ם כותב שיש מצוות עירוב חצרות, אבל אם אדם לא גר בחצר, אפילו אם הוא גר בחצר, מה יקרה אם הוא לא יערב? אז הוא יימנע, הוא צריך להימנע מאופנים מסוימים של טלטול בחצר, או שיתופי מבואות וכו'. אז נכון, שם יש איזשהו גדר מצווה, אבל בעצם זו רק שאלה של הכנת האדם לשבת, ככל שהוא רוצה, כן? אם אתה רוצה לאכול מהפירות האלה, צריך לעשר אותם, כי בשבת אתה לא יכול לעשר. כלומר, הסיבה שאדם אומר את זה לפני שבת, זה כדי שלא תבוא השבת, ואחד משניים, או שלא יהיה לו מה לאכול, או מספיק מה לאכול, או שהוא יעשה את זה בשבת ויחלל את השבת. ואסור לעשות את זה בשבת. כן, עירוב לא מועיל, ולעשר זה אסור. כן, דרבנן, אבל אסור. אז למה אדם שואל בערב ביתו? כשאני משווה את זה, הדלקת נרות לשני הפריטים האחרים, לא בגלל שהוא אומר לאשתו, אל תשכחי לקיים מצוות הדלקת נרות, אלא אל תאחרי, כי אחר כך את כבר לא יכולה להדליק. אני לא יודע אם זה מצווה או לא. ממילא אני רוצה לומר, שיכול להיות שזה גם משמעות של המשנה הקודמת, השלושה דברים נשים מיתות בזמן לידתן, שהכוונה, הדלקת נר, לא בהכרח בגלל גודלה או חשיבותה של מצוות הדלקת נר, אלא שהן לא מקפידות בהדלקת נר, ואז אחד משניים. כן, או שאין שלום בית בבית, כן, התוצאה שרש"י דיבר עליה, או שהן לא מקפידות בזמן. וכשאני קורא את שתי המשניות אחת ליד השנייה, אז יכול להיות זאת הבעיה. כלומר, הן מאחרות להדליק, נדחקות להדליק בתוך השבת, ואז יוצא מתוך ההדלקה חילול שבת, או שיוצא שיש חושך בבית, כי הן לא מדליקות בזמן, ואז יוצא תקלה, בכל מקרה, מה נפשך יוצא תקלה. כן? אבל זה מתות בשעת לידתן, שהן לא מקיימות את החיוב, או לא מדליקות את ההדלקה כראוי, כמו שצריך, לפני הזמן. ולכן סמכה המשנה זו למשנה אחרת. לומר, שכדי שלא תהיה תקלה כזאת, שלושה דברים צריך לומר אדם בביתו ערב שבת, יסרתם, ערבתם, הדליקו את הנר, כדי שלא תהיה תקלה, כדי שהנר ידלוק, תדאג מראש שיש שלום בית. עכשיו אני רוצה לומר כך, שאפשר לקרוא את כל הפרק, וגם את הסוגיה בכף ג' עמוד ב' של נר ביתו ונר חנוכה באופן אחר ממה שהצענו עד עכשיו כפשוטם של דברים, וזה נגיע לסוגיה של אביי ורבא וננסה לראות איך לקרוא אותה.
במה מדליקין ובמה מדליקין תנא איך הקאי? תנא לא קאי על שום דבר. כלומר, כשהתנא שואל את השאלה במה מדליקין ובאין מדליקין, הוא מתייחס לריאליה, לא למצווה. לכך שאנשים, באופן טבעי, מדליקים נר כדי שיהיה אור בבית בלילה. ואז השאלה היא, באיזה נרות ושמנים יש להדליק בערב שבת ובאיזה לא, בגלל השיקולים שמלא רש"י. כלומר, כמו שאלות אחרות, כשאנשים מניחים אוכל לבישול, אז צריך לשים את זה בקירה גרופה או כתומה, כן, וכולי, כדי שלא יבוא. לחטות בגחלים, שלא יבוא לידי עבירה, אותו דבר בהדלקת נר. כלומר, מדובר בדברים, כמו פרק הבא, כן? מדובר בדברים שאנשים עושים ממילא, פרק שני ופרק שלישי, למה הם עושים? כי הם מתכוננים לשבת, וכיוון שאסור להדליק נר בשבת, הם מדליקים אותו קודם, כדי שיהיה להם אור, כמו שהם עשו גם אתמול, ביום חמישי, ביום רביעי, מאותה הסיבה. וכדי שלא יבואו לידי תקלה, חיבוי או הדלקה וכולי, אז אומרים להם, תדליקו בשמנים טובים ופתילות טובות, בדיוק כמו שרש"י פירש. ואז הסיבה שהתנא לא מונה, אומר בהתחלה יש מצווה להדליק נר וכולי, היא לא כמו שהגמרא בברכות אומרת, תנא איך הקאי, מתי קוראים שמה בערבית? תנא קרו קאי, נכון? כאילו, התנא עומד על הפסוק, כן? כלומר, כתוב, היו דברים האלה אשר אנוכי מצווך יומה לבביך, כן? צריך לקרוא קריאת שמה. אין פסוק, וגם אין מצווה קודמת. תנא המציאות קאי. במה מדליקים? אנשים מדליקים. צריך שקירה שהיא סיכוה בקש ובגובה בפרק הבא. יש לה פסוק? אין פסוק. אנשים מדליקים קירה. צריך להגיד להם איך לעשות את זה, שלא יבוא לידי חילול שבת. וזה הנושא של הפרק. עכשיו אני רוצה לומר כך, לענות לשאלה השנייה שלי לגבי מה שאלתי את רש"י. כן, על רש"י. שלום בית אין ביום ראשון, אין ביום שני וכו'. יש ביום ראשון ויש ביום שני. בוודאי שיש. מי אמר שבסוגיה בקף ג' עמוד ב', מי אמר לנו שהסוגיה עוסקת בהדלקת נר שבת? זה חידוש הלכתי, אבל אני רוצה להניח אותו. אמר רב, פשיטא לי נר ביתו ונר חנוכה. נר ביתו עדיף משום שלום ביתו. אם ביום ראשון אדם יכול להדליק נר חנוכה ולשים אותו בפתח בחוץ, או יכול להדליק נר בבית כדי שאנשים לא יישבו בחושך, מה הוא צריך לעשות? אני רוצה להציע בקריאה פשוטה של הגמרא, שהוא צריך לקנות נר בשביל להדליק בבית, כדי שאנשים לא יישבו בחושך, לא בשביל נר שבת, כדי שיהיה שלום בית. זאת אומרת, ערך של שלום בית זה לא הדלקת נר בשבת. ערך של שלום בית הוא ערך כללי, הוא נכון גם ביום ראשון, הוא באמת נכון גם ביום ראשון. לא רק מכוח השאלה, וזה מה שרש"י אומר, אנשים מצטערים לשבת ביתם בחושך, זה גורם לתקלות, זה גורם לחוסר חיבה וכו', וחז"ל חושבים ששלום בית דבר כל כך חשוב, שהוא קודם לנר חנוכה, לא בשבת, ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי, גם בשבת. זה נכון גם בשבת, כן, אבל זה לא מתחיל בשבת, זה לא מתחיל בזה שיש מצוות שלום בית מיוחדת בשבת, אלא כל יום יש מצוות שלום בית. כל יום חובה לדאוג לשלום בית. וזאת השאלה, ואם כך להלכה, זה מה שצריך לעשות גם ביום ראשון. זה לא בין מצווה למצווה, זה בין שלום בית למצווה. זאת השאלה של הגמרא בדף כ"ג עמוד ב'. ריטב"א, יש לנו ריטב"א, כן. כותב, נדייק מדבריו. נר חנוכה ונר ביתו, נר ביתו עדיף משום שלום ביתו. פירוש, אם אין לו שמן לשתיהם, מדליק של ביתו. ואין צריך לומר, כשבא להדליקם שתיהם, מקדים להדליק נר ביתו, ולא עוד. אלא דעה, הווי, הכר עטפי ופרסום מניסה. וכן בערב שבת מדליק של ביתו תחילה מן הטעם הזה. כלומר, מה הוא דיבר עד עכשיו? על יום חול, אני מדייק. נכון? אז הוא גם קרא את הסוגיה ככה. כלומר, שעיקר הסוגיה, נר שבת ונר ביתו, אני דייק מהריטב"א, היא בחול, היא לא בשבת. ושלום בית עדיף בחול. נכון, גם הדלקת נר בשבת יש בה משום שלום ביתו. וצריך להוסיף לה את ההלכות שקשורות להדלקה מוקדמת יותר, להדלקה בזמן וכולי, שהן קשורות לשבת, כי ביום חול לא אכפת לי שידליק גם כשהגיע חושך, אבל בשבת זה חילול שבת. ביום חול לא אכפת לי שידליק בנר שיכבה, אז ידליק אותו מחדש, אבל בשבת זה בעיה. זאת הלכות מסוימות שקשורות להופעת הערך הזה בשבת, אבל עצם הדלקת הנר נובעת משלום בית, לפי הסוגיה כאן. ושלום בית זה כל יום, זה לאו דווקא בשבת.
ואז כל, אומר, כל הפרק, אולי זה מה שהוא אומר. כלומר, ההלכות שנאמרו בנר, הן הלכות שנאמרו בגלל המפגש של הדלקת נר, שהיא הדלקה שאנשים מדליקים בכל מקרה, וגם ראוי שידליקו בכל מקרה, כערך, כל יום. עכשיו, אם זה נכון, כלומר, כל מה שאמרתי, זה אם הוא נכון, רגע, שנייה, לפני שנייה, אם זה נכון. קודם כל נשאר בסוגיה רגע. קודם כל נצא להציע הסבר להגדה, כן, לאור זה. כלומר, איך נהיים לאנשים בנים תלמידי חכמים? עכשיו, לפי מה שאמרנו עכשיו, אם ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי, ביום רביעי, ביום חמישי, לא רק בשבת, כשמסיימים את יום העבודה, לא הולכים לישון. זה הקשר. ככה נהיים לאנשים יותר חיים. כלומר, כשיש נר בבית, זה לא העולם שלנו, אבל תחשבו על העולם, על העולם העתיק, כן? העולם של חז"ל. כשסיימים את יום העבודה, כשאין אור בבית, כאילו זה גם תפיסה תרבותית. אתה סיימת את העבודה, אוכל רגע לפני שהיום נגמר, חוסך כסף, הולך לישון. אבל אם אתה רוצה שיהיו לך בנים תלמידי חכמים, צריך להיפגש איתם בבית וללמוד איתם. צריך שיהיה זמן. שהוא לא זמן של עבודה, כן? זה מה שזה מייצר. מי שמדליק נר, נר, זה אומר שהוא ובניו ישבו בבית, ייפגשו, ילמדו, ידברו, וכו' וכו', מדי יום. ואז יהיו לו בנים תמידי חכמים. כלומר, בדיוק כמו שמזוזה קשורה לדירה, וכמו שציצית קשורה לטלית, הדלקת נר קשורה לאופי של הבית, למה שקורה בבית. כל יום, לא בשבת. זה לא בגלל מצוות הדלקת נר בשבת. זה פירושה של ההגדה, אני יודעתי. כך צריך להבין. עכשיו, מתוך כל הדברים הללו, אפשר להבין, לחשוב על ההבנה של שיחת אביי ורבא. אני חוזר עכשיו, נפתח שם בפנים, הגמרא בדף כ"ה עמוד ב'. מה אמרה הגמרא שמה? רבי ישמעאל אומר שלא מדליקים ביתרן וכולי נפט, משום שרחורה, ורבא הסביר, שוב אני קורא שורה חמישית, מה הייתה, מה אמר רבא, מתוך שרחורה, גזירה השם יניחנה ויצא. אמר לאביי ויצא, כן? אבל מה אכפת לך? עכשיו, השאלה, מה אביי חשב כשהוא אמר את זה, כן? זה כמובן שאלה, ורבא מסביר לו, משום שזה, אני חושב, אני אומר שנר שבת הוא חובה, אני אומר שנר שבת הוא חובה. אז מה הוא חשב שאביי חשב? אז קודם כל נראה מה תוספות חשב, שרבא חשב, שאביי חשב, ואחר כך נגיד לכם הצעה אחרת, סדר? לפי הסדר. תוספות אומר, הדלקת נר בשבת חובה. פירוש, במקום סעודה, דחובה היא שיסוד במקום הנר, מדייק תוספות, רבא לא חידש את מושג החובה בהדלקת נר שבת. הוא חידש, מה שאומר לאביי, שיש חובה שהנר ידלוק בסעודה. אז מה אביי חושב? שאין חובה שהוא ידלוק דווקא בסעודה, אבל יש חובה באופן כללי שידלוק נר. החידוש של רבא זה הקישור בין הסעודה לבין הנר. ולכן, אם הוא מדליק בנר שרחורה והוא הולך לאכול בחוץ, בטל הקישור ובטל הערך. מה אביי חושב? שיש חובה שאדם מדליק נר. אבל לאו דווקא קשור לסעודה, נכון? זה ככה התוספות הבין, וכך מפורש בדבריו בהמשך. דפשיטא, לא, כן, אבל מהדלקת נר גופי לא ופריך אביי, דפשיטא דחובה היא. דתנן, על ג' עבירות, נשים וכולי, על שאינן זהירות בהדלקת הנר. עצה למדנית, כשתוספות כותב על משהו פשיטא, לפעמים זה חריץ דק להיכנס, לחשוב, כאילו, אולי בכל זאת זה נכון מה שהוא כותב פשיטא, כאילו, אולי יש בזה, כן? כי אתה אומר, לא יכול להיות, כאילו, אני אנסה להסביר תכף למה אתה חושב שזה לא יכול להיות, אבל באמת יש פה חריץ, וגם ההוכחה שהוא מביא, כפי שכבר אמרנו, אולי הפירוש של המשנה, זה לא שיש מצוות הדלקת נר שנשים מבטלות, אלא כשנשים עושות אותה באופן לא נכון, הן עושות אותה מאוחר מדי, הן מזלזלות בה, הן מחכות לרגע האחרון, כן, כמו שהסברתי, לא מפני שזה חובה, אלא מפני שאופן הביצוע, חילול שבת, או משאיר את הבית בחושך, כן, מאותם שיקולים של שלום בית, אבל לא כי יש מצווה מסוימת בערב שבת, בהחלט יכול להיות, כן? אגב, מה הם שלוש העבירות שנשים מתות בשעת לידתן בגללם? מה? חלה, ונידה, והדלקת הנר. לאור מה שאמרנו, לאור מה שבארנו, אפשר לחשוב שיש קשר בין העבירות האלה. כן, זאת אומרת, שוב, זה לא איזה עונש... למה דווקא נשים מתות בשעת לידתן? יכולים שיצמחו להם קרניים, זה לא יפה להגיד את זה. שיקרו דברים אחרים, אני יודע, כן, שיהיה להם שכין, מה אתם רוצים עוד, אסכרה, יש כל מיני דברים, נזכרו. למה, מה הקשר בין זה לבין זה? כן? זאת אומרת, יש פה משהו כאילו שהוא נפגש במקום שבו הבית, החיבור בין איש לאישה, כאילו צריך להביא משהו והאישה לא תוכל להיות חלק מזה. למה? שלוש עבירות האלה קשורות לזה, לפי מה שהסברנו מובן היטב, בסדר? אני לא אכנס להפרשת חלה מצד אחד, זאת אומרת, האחריות של האישה על הסעודה, על ההכנה וכולי, נידה ברור, כן? בין איש לאשתו, ולפי מה שאמרנו, גם הדלקת הנר, זה כל מהותה, לא בשבת דווקא, כל יום.
ובשבת באופן ספציפי, אבל זה קשור לזה. טוב, עכשיו, איפה היינו? מה חשב אביי? אז לפי תוספות אביי חשב שנר שבת הוא חובה, אבל לא חובה בסעודה. לפי דברנו, יכול להיות שהשאלה של אביי משקפת בדיוק את מה שכולם חשבו רגע לפני רבה. זאת אומרת שאביי פשוט חשב שזה לא חובה. ויצא, מה יש? מה הפסדנו, כן? הדליק את הנר, רוצה לאכול בחצר, בלאור הירח, הכוכבים, רומנטיקה וכו', למה לא? כאילו, למה זה, איזה בעיה יש כאן? לא שהבעיה אומר, שנינו מסכימים שיש מצווה, רק אתה חושב שגדר מצוות לקחת נר שבת זה גדר בסעודה, ואני חושב שזה הגדרה עצמאית, בסדר? מה שתוספות הציע? לא. הבעיה חושב שזה לא חובה, פשט הדברים. זה פשט הסוגיה, כן? מה רב אומר? אני אומר, נר שבת חובה היא. אז מה הבעיה חושב? שזה לא חובה. זה מה שהוא שאל. עכשיו, אביי לא ענה לרבה. כלומר, ששיטת רבה בסוף מתקבלת בתוך הסוגיה, וכל הפוסקים הולכים עם זה, אבל נשים לב, עכשיו תכף נראה נחם תוספות עצמו, ההגדרה חובה, אותה הגדרה שפתחנו בה, שהרמב״ם חוזר עליה, היא הגדרה מחודשת. ההגדרה חובה כאן היא לא, כאילו יש רשות ויש חובה וכו', היא הגדרה שמתכתבת גם עם המונח מצווה. כלומר, היא חובה, אבל היא לא מצווה, מה זה אומר בדיוק וכו'. אולי זה כן מצווה, כן, מה, רשות וחובה אני מבין, אבל אני אומר נר שבת חובה, עם מה רבה התכוון להגיד לפי ההמשך, זה, יש חובה ויש מצווה, יש רשות ומצווה, ויש רשות וחובה, זה שתי הגדרות אחרות. אבל אביי חשב שלא, בסדר, אביי חשב שלא. אני אומר, גם במשניות, לא, אין סיבה לחשוב, גם בדיון הקודם, בסוגיה, אין סיבה לחשוב שנר שבת, הדלקת נר שבת הוא חובה ממש. עכשיו, זה מה שאמרתי בהתחלה, זה הופך את הפער בין הסוגיות של נר שבת להדלקת נר שבת היום לעוד יותר חריף ממה שפתחתי. כי זה לא רק מה שאמרתי בהתחלה שחכמים אמרו שצריך להדליק נר שבת בשביל שלום בית או בשביל כבוד או בשביל עונג, ואצלנו בטלו הטעמים האלה. אלא שמראש הדלקת נר היא פעולה ריאלית שעושה אדם כי הוא רוצה שיהיה אור בבית. וכל יום הוא צריך לעשות אותה משום שלום בית, ובשבת גם צריך לעשות אותה בשביל שלום בית באופן מיוחד. ולא רק זה, אז זה היה משהו ריאלי לגמרי, והיום זה מצווה לגמרי בלי שום ריאליה. כן, שאפשר להגיד, ראשית המצווה היא ריאליה בלי, ראשית הדלקת הנר היא ריאליה בלי מצווה, ואחרית הדלקת הנר היא מצווה בלי ריאליה. בלי תוצאה מציאותית. עכשיו אני רוצה להבין את מה שקרה בדרך, את המשמעות שלו, ולעסוק גם בגדרי ההלכה. אז קודם כל רבה, כאילו, ברור שרבה בסוגיה זה משמעותי, כי כשהוא אומר לאביי זה חובה, הוא אומר לו, אתה לא צודק. זה לא אפשרות, זה חובה. אז תוספות כבר מבין שגם אביי חשב ככה, אבל אולי זה אנכרוניזם. כלומר, זה כבר קריאה של, כמו שאנחנו מכירים את ההלכה מאוחר, אבל ביסוד לא חייבים להגיד ככה. עכשיו דן התוספות ככה. אלנתן, כן, בבקשה, סליחה. בקשר למשנה של גורם מליקים, אז לפי מה שהרב אומר, אז רק צריך להיות כתוב שם במה לא מליקים. כלומר, אם הדלקת נר עין, אז רק איך לא לעשות, כאילו, לגבי מה שאמרת, אבל מה שרבי טרפון אומר, זה כן נשמע שלפחות, אם יש רק דבר אחד שמותר להדליק בו, זה אומר כמעט ואחר שזה איזושהי מצווה, לא? זה גם נדון בסוגיה, אבל אני חושב שזה יש המלצות חיוביות והמלצות שליליות, אני לא... חז"ל נותנים תפריט, כאילו, מה זה? אז יכול, בסדר, אבל זה יכול להיות שוב תקנה שכמו שהם הבינו אותה הראשונים, אני לא אומר, זה לא חידוש שלי, כן, תקנה שאמרו כדי שלא יהיה תקלות ולא יהיה זה וכו', אז זה לעשות ככה בשבת, בסדר, כמו ש... וזה גם, פה אני לא מחדש שום דבר, זאת אומרת, שהראשונים פרשו את זה על רקע שם היתה, על רקע שזה מרושי הראשונים, לא זה חידשתי, כאילו, הנקודה הזאת, כן. נכון, אז זאת טענה מעניינת שמי הזכיר אותה? הרביה. נכון, הרביה משתמש בה. הרביה במהלך דבריו, שהוא ודאי חושב שנר שבת הוא מצווה, תכף אני רוצה להגיע אליו תכף, כן? זה צריך לעבור דרך הבנותם ואז להגיע לרביה וזה לחזור לרמב״ם, אבל תכף נלך את הדרך הזאת. אז הוא מביא ראיה שמסוגת מוקצה, נכון? הגמרא מנמקת את רבי שמעון שכיוון ש... שנר, אין לרבי שמעון מוקצה אלא בנר שבת בשעה שהוא דולק. למה? כיוון שהוא קצה למצוותו, קצה לאיסורו, נכון? ככה הגמרא אומרת. אז לכאורה יש שם הקצאה למצווה, נכון? ככה כתוב, לכאורה זה מפורש. אבל נזכור, אני אומר שרבה כבר שם את זה בגדרי חובה, כלומר שיש חובה לעשות, ויש גדרים מסוים איך לעשות את המצווה, נכון? והדברים האלה הם לא מ...
פי רבי שמעון, נכון? ככה הגמרא מבארת את דין מוקצה ברבי שמעון, והיא תולה אותו במושג של מצווה. אני חושב שדברים נאמרו בגמרא, בסדר, זה ביאור היסטורי, מה שאני אומר עכשיו, מותר לזה, אבל דברים נאמרו בגמרא, אני אומר, אני רציתי להצביע על הנקודה בתוך הסוגיות, שבין הבעל לרבה, שבהם כאילו יש טענה, זה לא רק רשות חשובה, שלום בית וכו', יש מצווה מסוימת, חובה מסוימת, להבין את ההבדל בין ההגדרות, להדליק נר שבת. משעה שזה נכון, אז אפשר לנמק את רבי שמעון באופן הזה, שזה קשור במצווה, כמו שהם הבינו. אני רק אמרתי שיכול להיות שהבעל לא חשב ככה, והמשניות לא חשבו ככה וכו', שלא צריך לקרוא את זה בכלל ככה כפי שהראינו, כן, אבל כשזה מופיע אחר כך בדברי הסתמה של הגמרא, זה בהחלט יכול להיות כבר מבוסס על זה. אפשר להסביר את רבי שמעון בלי זה, זה ברור, כאילו, לא צריך את... ברור שרבי שמעון לא תלוי בהסבר הזה של הגמרא. טוב, נתקדם טיפה. רבנו תם דן בתוספות, רבנו תם דן, כן, בתוספות דיבור, מתחיל חובה בהגדרת מושג החובה, שזה דבר מאוד מאוד משמעותי, והוא מניח שאלה אחת שהיא שאלת מבחן, יש הרבה שאלות שאפשר לשאול, שאלת מבחן, מושג החובה, הרי מצאנו אותו במקומות אחרים. אז יש מקומות שברור, יצא ידי חובה, שחובה מתייחסת למצווה באופן ברור. אבל כאן נראה שיש חובה, ואחר כך נאמר לגבי רחיצה וכולי, רשות, ואני אומר מצווה, ולא חובה. אז אפשר להגיד שהמוראים לא דייקו כאן, הגמרא לא דייקה כאן, והתכוונה בעצם להגיד שהדלקת נר שבת זה מצווה, אבל כתוב חובה, ואחר כך כתוב מצווה או רשות, אז יש שלושה מושגים, אז מה זה חובה? אז לכן הרמב"ם בונה שלושה מושגים, הוא אומר רשות זה יכול לעשות, יכול לעשות, ניטרלי, מצווה זה צריך לרדוף אחריה, וחובה צריך לעשות, אבל לא צריך לרדוף אחריה, שלא בדיוק ברור מה הטיבה של ההגדרה הזאת. תוספות רבנו תם באים לזה, והם שואלים על מים אחרונים, מים אחרונים חובה נאמר, ולא כתוב מים אחרונים מצווה, וגם שם לאותה הגדרה, מה זה מים אחרונים חובה? משום סכנה. אומר התוספות, אם זה נכון, וכך כנראה הייתה מסורת אשכנזית חזקה, כן, שמובאת גם בתוספות הזה וברעביה וכו', שהבינו שכיוון שכתוב חובה ולא מצווה, אז באמת הדלקת נר שבת איננה מצווה, במובן זה שחכמים תקנו תקנה מסוימת להדליק נר, אלא הם חייבו את האדם להדליק, צריך להבין מה ההבדל, כן, אבל זה לא מצווה, ולכן לא מברכים עליה. נפקמינה אחת שאין ברכה, על חובות לא, כמו מים אחרונים, לא מברכים על מים אחרונים. אז גם על נר לא צריך לברך. חובות אחרות, יש חובות שחכמים, הוא שאדם צריך לעשות אותם, אבל הם לא תקנה של מצווה, מעשה מסוים מוגדר. אז נפקמינה אחת לא צריך לברך, נפקמינה שנייה בתוך התוספות, אם יש נר דולק, כן? אז אם יש נר דולק, אתה לא צריך לחבות אותו ולהדליק. כן? אין מעשה מסוים שצריך לעשות. צריך לדאוג שיהיה אור דולק. הייתי אומר בניסוח, אם רוצים את הניסוח יותר חד מבחינת הגדרה הלכתית, שכשנאמר על משהו שהוא חובה, הכוונה שחיים הורו לעשות איזה מעשה שאמור להשיג איזה תכלית. אבל לא הגדירו שיש מעשה מצווה מסוים, טקס. כן? מעשה מצווה, זה לא הגדרה. כן? אז זה חובה שתשטוף את הידיים כדי שלא, אבל אם אתה לא אוכל, או אם אין מלח על זה, אז זה לא חובה, כמו שהאחרונים באמת אמרו. נכון? זה אמור לשרת איזה מטרה. זה חובה כדי להשיג איזה תכלית רצויה שאני חושב צריך להשיג אותה. אבל זה לא מעשה מצווה מסוים שצריך לעשות אותו, כן? זה ההבדל בהגדרה. אז אומר התוספות, אמרו כמה מהדברים, באמת, אם ככה, אז הדלקת נר היא כמו מים אחרונים, חובה ולא מצווה. עכשיו האמת היא שלכאורה זה ביאור מצוין למה שכתוב בגמרא. באמת ככה, אני חושב שזה פשוטם של דברים. שזה מה שרבא רצה להגיד, זה חובה כדי להשיג שלום בית, כדי להשיג כבוד, כדי להשיג עונג שבת, כל אחד לשיטתו. זה לא מעשה עצמו, אם יש אור דולק, בסדר גמור. אם הנר כבר דלק מלפני כן, אם כל הבית מואר וכו', בסדר גמור, התכלית הושגה, לא צריך לחבות ולהדליק. למה לחבות ולהדליק? אבל רבנו תם לא רצה לקבל את זה, והוא פסק אחד שצריך לברך, ויש לזה כבר מקור בסדר רב עמרם גאון, נכון, שזה כבר מן הגאונים שצריך לברך, ובאחד הראשונים הזכיר ירושלמי שלא מצאתי, עברתי לכל הירושלמי ולא מצאתי ברכה, אבל אולי יש, אני לא יודע, חיפשתי אבל, לא מצאתי. ירושלמי, אבל יש בסדר רב עמרם גאון, יש, אולי יש איזה קטע של ירושלמי שלא נמצא לפנינו, אני לא יודע, אבל... מה זה? כן, אז מה שכן הרב ים מכיר אותו, כן. כן, כן. תודה, אז יכול להיות אומר שזה אפילו, הירושלמי הזה לקח מרב עמרם. זאת אומרת, הסדר הוא הפוך, כן. זאת אומרת, זה נלקח מהגאונים, כן. בכל אופן, יש כבר מהגאונים, מרב עמרם גאון. כן, שמברכים. רבנו תם התעקש, ברור שמברכים. רבנו תם אומר, באמת להלכה, אם הנר דולק, צריך לכבות אותו ולהדליק אותו, צריך לעשות מעשה הדלקה.
והרביה ילך עוד צעד. תכף אני אסביר את זה, אבל אני אגיד בעל פה. הרביה ילך עוד צעד ויגיד, כמו שבחנוכה יש חקירה, אם הדלקה עושה מצווה או הנחה עושה מצווה, בסוגה בכף בית עמוד בית, כן, שם למטה, הדלקה עושה מצווה, הנחה עושה מצווה, והגמרה מכריעה שבנר חנוכה הדלקה עושה מצווה, אז הוא חוקר אותה חקירה בשבת, ואומר, מה הדין בשבת? אז עכשיו בוא נראה, לפי שתי צורות החשיבה. אם אני מבין שחובה המשמעות היא שצריך להשיג איזה תכלית, אז מה צריכה להיות התשובה? הנחה עושה מצווה או הדלקה עושה מצווה? הנחה עושה מצווה, נכון? צריך שהנר ידלוק. להגיד שהשנר ידלוק, לא אכפת לי, כן, אין מצוות הדלקה מסוימת. ואז לא אכפת לי שגם חשו ידליק. חרש שוטה וקטן, הרביה אומר שלא. מה אכפת לי שחרש שוטה וקטן ידליק? יש אור בבית, דולק, יש עונג שבת ויש כבוד שבת, נכון? אם אני מבין שיש פה מעשה מצווה, כן, זה מצווה, זה מעשה מצווה, אז מה צריך להיות? שאדם בוגר, חייב מצוות, ידליק את הנר, ולא יעזור שהנר כבר דולק, ולא יעזור אור אחר. צריך להיות מעשה מצווה מסוים, ולכן מברכים עליו, ולכן צריך לכבות את הנר, וככה רבנו אותם מבין, וככה רביה פוסק, והוא אומר, הדלקה עושה המצווה, כמו בנר חנוכה. הדלקה עושה המצווה, מעשה הדלקה עושה את המצווה. ככה הוא מכריע. תכף נראה שיש הבדל בינו לבין רבנו אותם, עוד רגע, אבל בינתיים הם הולכים בקו משותף. אומר רבנו אותם, אז באמת, זה חובה וזה חובה, אז מה ההבדל? הרי צריך להתייחס ללשון הגמרא. עכשיו, יש מקומות שתוספות יכול להגיד, לדלג על הלשון, לא אכפת לי, אבל תוספות כאן מתעקש על הלשון. אם זה חובה, מה עם אחרונים? ונר שבת הוא חובה, אז למה זה לא מצווה? מה עם אחרונים? רק אם אתה משיג את התכלית, ואם לא, בעצם לא צריך לעשות את זה. ונר, בכל אופן צריך לעשות, אבל זה מוגדר כחובה. אז אומר רבנו אותם דבר יפה, דבר עמוק. הוא אומר, השאלה למה החובה מתקשרת? מה הקונטקסט שלה? מה עם אחרונים? מה הקונטקסט של החובה? מה ההקשר שלה? שלא תהיה סכנה. שלא תהיה סכנה, זו תכלית רצויה, וזה לא מצווה. מה ההקשר של נר שבת? עונג שבת. עונג שבת זה מצווה. אז כיוון שהחובה של... כלומר, הדלקת נר עצמה היא לא עונג שבת. לכן היא חובה. אתם מבינים? זאת אומרת, כשאני מדליק נר, אין עונג שבת. כשאני מדליק נר. אבל כשאני אוכל את הסעודה בחדר מואר, יהיה עונג שבת. יסתק את החית הרצויה. אז מה זה אומר? זה אומר שכשאני מדליק את הנר, אני עובד בפרויקט של עונג שבת. כלומר, אני עושה מעשה שקשור למצווה, לכן הוא מוגדר כמעשה מצווה. כשאני נוטל את הידיים במים אחרונים, אני דואג שלא יהיה פיקוח נפש. שלא יהיה פיקוח נפש, זה לא תכלית של מצווה, כמו עונג שבת, שהיא מצווה. יש מצוות עונג שבת. אז לכן, שם זה לא שייך למצווה, וכאן זה כן שייך למצווה. ככה רבנו תם פותר את הבעיה. כן, זאת אומרת, זה אותה מילה, אותו מושג, חובה. וזה באמת אותו מושג, שוב, כי זה מקדם תכלית. נכון? בשני המקרים, זה לא הדבר המעשה עצמו. לפי רבנו תם, נכון? זה לא המעשה עצמו, זה מקדם תכלית. עונג שבת. ההבדל הוא מהי התכלית, או מהו ההקשר. ולכן פה זה נשאר פעולה שהיא מכוונת רק לתכליתה, אבל אין לה גדרי מצווה מים אחרונים, ופה זה מצווה ממש עם ברכה, עם גדרים מסוימים, מעשה שצריך לעשות, הדלקה עושה מצווה וכו' וכו'. כן, ככה רבנו תם מקדם את המחשבה על הרביה, הולך עם רבנו תם לגמרי, כאילו מבחינת הדרך, אבל עושה סיבוב אחד, וסיבוב הזה יקרב אותנו, אם ננסה לספר את הסיפור של המצווה, יתחיל לקרב אותנו למה שאנחנו מכירים, כן, שאנחנו מכירים. כבר אמרתי, מצוות נר שבת שאנחנו מכירים רחוקה מאוד מהמחשבה שיש כאן פעולה שנעשית לשם תכלית. עונג שבת, או כבוד שבת, או שלום בית, או בכלל ריאלי, ברור שלא. כל דברים האלה לא שייכים. אלא המחשבה שיש פה מעשה מצווה, כמו שרבנו תם אומר, מעשה מצווה מסוים, היא נשארת, עומדת בפני עצמה. כלומר, אצל רבנו תם זה עדיין מעשה מצווה משום, זה מקדם את התכלית. עונג שבת, אצלנו גם זה לא. אני חושב שרבנו תם מקרב אותנו, כן, ההבנה שיש פה מעשה מצווה, שיש ברכה, שיש פעולה מסוימת שצריך לעשות וכו', אבל הוא עדיין חושב במונחים שקרובים לסוגיה, כאילו של עונג שבת. הרביה הולך מרבנו תם ועושה עוד צעד. והצעד הנוסף הזה יקרב אותנו הרבה יותר, ואחר כך כל השאלות בשולחן ערוך שנשאלות, שאני אספיק קצת להגיד על זה משהו, אבל בואו ניקח תמונה, כן, שבעצם כמעט התמונה הזאת נדונה בשולחן ערוך, כמעט, לא בדיוק. אבל אם מישהו מכם היה אי פעם באכסניה, בית מלון, משהו כזה, נכון? אז תמיד בכניסת השבת יש שולחן גדול, וכל הנשים נעמדות ליד השולחן ומדליקות את הנר. עכשיו, במונחים של הסוגיה, זה מופרך לגמרי, וכולם מברכות בך לבטלה. אולי תרצו חוץ מאחת, אבל הוא יכול שאפילו אותה אחת שאמרתי חוץ ממנה, גם היא מברכת בך לבטלה. כן? איזה דבר זה? כאילו, אתם מבינים? כן, הרי זה ברור שיש כאן
כאילו, אני מסתכל עכשיו, אני רוצה אפילו איזה מבט פנומנולוגי, כאילו, אני מסתכל, מצלם את זה רגע מבחוץ, המעמד הזה שבו כל הנשים עומדות, שהוא מעמד, אמהות עומדות, כן, וכולי, שהוא נוגע ללב, הוא מרגש, הוא דתי, הוא פנימי, הוא רוחני, כל הדברים בעולם וכולי. עכשיו אני קורא את זה על רקע הסוגיה, אני מסתכל, הן כאילו עוסקות במצווה שאין לה שום קשר למציאות. לחלוטין, כאילו, כן? כל אחת בתודעה שלה מקיימת עכשיו איזו מצווה מתקשרת אל השם יתברך באיזשהו אופן, כן, וכל הסרט וכו'. זה לא קשור לשום דבר שקורה. לא צריך את הנרות שלהם, אף אחד לא מוסיפה לנר של השני. זה לא משרת שום דבר, לא בכבוד, לא כאילו, לכאורה, כן? אני חושב שזאת התמונה. עכשיו אני רוצה טיפה לראות מה הרב יעשה. אז הוא הלך עם רבנו תם, אבל לא עד הסוף. נראה. איפה זה? ביראים, לא קראתי את היראים, כבוד שבת, ברור שזה משום כבוד שבת, רציתי לראות שיש שיטות שונות, אבל זה ברביה, אני רוצה לראות טיפה בפנים. כמה נקודות. אף על גב דאמרינן שורה שלישית, צריך לברך, כן, כבר אמרנו. כן, הוא מביא מפרק הרואה בירושלמי, שהרב מאיר כבר העיר, מה זה? ולא דמי למים אחרונים חובה שאין מברכים, דעתם החובה משום סכנה, כמו שהסביר רבנו תם, והוא מוסיף, וגם תיקון לנשים, זה על פי התנחומה המפורסמת, כדתנן שלוש נשים, מפורש בהגדה בראשית רבה, משום דחווה אימנו, גם התנחומה נמצא, דחווה אימנו כיבטה נרו של עולם, שנכנסה מתעל ידה, וכתיב נר אלוקים נשמת אדם, לכן ניתנה להם מצווה זו. כאן נבנה גשר לשני דברים, זאת אומרת, הגדה, כן, איך הגדה בדיוק תורמת להלכה. אחת, היא שמה את המצווה בהקשר של תיקון אישי. זה כבר לא השבת, השולחן, האור בבית וכו', נכון? אלא משהו שהאדם עושה, כאילו שמדיק. ושתיים, להסביר את התופעה המיוחדת הזאת, שנשים, שהמצווה בעצם מיועדת לנשים. זאת אומרת, כל העולם יודע שמצוות הדלקת נר היא מצווה של נשים. אגב, בעולמנו, שבו הגדרות מתחלפות, יש נשים שרוצות לעשות קידוש. אז אני אומר, צריך לעשות מהפכה הפוכה. אנחנו, הגברים, צריכים לחזור להיאבק על הדלקת נרות. לקחת מהנשים את ה... למה זה יהיה שלהם? או שלא נשאיר את הדברים כמות שהם, כאילו, כמות שהם היו עד עכשיו. למה זה מצווה של נשים? אז ההגדה נותנת, לצחוק, מה זה? שני, שלא... מה זה? יש נשים שמוכנות לעשות את ההפכה הזאת, שרים הרב יובל. אתה רואה, עד כדי כך הדמיון שלי לא הצליח ללכת רחוק, אבל זה לא מוכיח שום דבר, הדמיון שלי לא עשיר במיוחד. עכשיו אני אומר, יש פה שני הסבר לשני דברים, כן? איך זה נהיה מצווה אישית, שלא קשורה למציאות, תיקון, כן, של האדם, של האישה, ואיך זה נהיה מצווה של נשים. ממשיכים. ולכן ניתנה להם מצווה זו, והוא הדין דגברא נמי מצא לברך. מדידה והאכלה, בסדר, נכון שזה מסור לנשים, אבל גם גבר יכול לברך. בסדר, אברהם, יש לברכה הדלקת נר שבת, ויש מרבותינו שאמרו, עכשיו תקשיבו, שאין זה גמר מצוותה, מה הטיעון? ולכן לא צריך לברך, זה בהקשר. כלומר, יש מרבותינו שאמרו שמעשה ההדלקה הוא לא גמר המצווה, ולכן אי אפשר לברך עליו. כלומר, כיוון שהמצווה, אתה עושה פעולה עכשיו, אבל בעצם מתי המצווה מתקיימת? מה? בסעודה, נכון? עונג שבת, כמו שרבנו תם אמר. אז כשאתה מדליק, אתה לא מקיים את המצווה, אז אתה לא יכול לברך. כן, בעיה בהלכות ברכות, כן? זה ברכה רחוקה מדי. ההדלקה היא רק מכשיר מצווה. חובה, כמו שאמרנו, כן? היא חובה לקראת, אבל היא לא המצווה עצמה, אז אתה לא יכול לברך. יש מרבותינו שאמרו, כך אומר הרביה. כלומר, רבותינו האלה, זה לא רבנו תם, כי רבנו תם חושב שצריך לברך. אבל רבותינו האלה חשבו כמו רבנו תם, שהמצווה היא בפועל, כשהסעודה מתרחשת, ואז יושבים ונהנים מהאור שבסעודה, והסעודה מענגת יותר וכו', ואז אי אפשר לברך, זה בדיוק הטיעון. אומר להם הרביה, לרבותינו, וישיב רבנו תם, לגמר מצוותה היא כמו נר חנוכה, לפרסום הניסאו, להכנה ממיידה ושלום ביתו. מה התשובה של רבנו תם? כן, זה לראות איך... אומר, כמו אמרנו בהדלקת נר חנוכה, ברגע הדלקה זה קורה, אבל ברגע הדלקה לא יושבים... נו, אז מה הוא התכוון להגיד? נו, מה הוא התכוון להגיד? שואל, כאילו, מה... עוד פעם. אומר, עכשיו המצווה נגמרת, כן, או לפחות חלק ממנה כבר נגמר. למה? כמו נר חנוכה, ברגע שהדלקת כבר יש פרסום מניסה. הכנה מיד אבי שלום ביתו. איך מיד אבי שלום ביתו? כשאנחנו מדליקים יש עדיין אור. אז הפונקציה של הנר לא מתמלאת. נכון?
אז איך יש שלום ביתו, או איך יש כבוד עונג שבת, כן? איך יכול להיות? שהעסק מטופל. זאת אומרת, אבל אני מסכים, אבל אני חושב ש... אתה יודע מה זה שהשבת כבר 10 דקות אחרי, אתה אומר לשתיך, תדליקי כבר, תכף את לא יכולה להדליק, ואז היא מדליקה, זה שלום בית. אין, אני חושב שמה שרבנו תם עושה, זה ממשיך, אבל לא איך עוד קצת מה שהרב וומי אמרת, שמה שרבנו תם אומר, זה שוב אותו מעתק שאני רציתי להצביע עליו, שנכון, התחלנו לחשוב במונחים תכליתיים, כלומר, יש לה הדלקה תוצאה. בעצם רבנו תם אומר, עצם ההדלקה, כלומר, ההתייחסות, תשומת הלב מראש, היא מעשה המצווה. עכשיו, את הנקודה הזאת אני רוצה טיפה להרחיב. בהמשך דברי הרעביה, אני מפחד שהזמן לא ייתן לי, אבל אני אתן לכם למשל דוגמה. תסתכלו, יש שם 3 נקודות ככה באמצע. חלק הדברים כבר אמרתי אותם, אבל יש שם 3 נקודות, משהו כמו 15 שורות מלמטה, נגיד. ונראה לי דנהגו בשתי נרות. אני רוצה להסביר למה יש 2 נרות. ההסבר הנפוץ שנמצא במדרש, כל דבר בשבת זה 2. אנחנו יודעים, נכון? לחם אפונים ולחם משנה והרבה דברים. ושני כבשים בני שנה תמימים וכו'. ונראה לי דנהגו בשתי נרות, שאחת היא לאכול לאורה, ואין נקר כי אם ב2. זה אותו טיעון של שמש בחנוכה, מכירים, כן? שמש בחנוכה זה הראשון, זה אור, שני, טוב. אבל נקשיב למה שהוא אומר, הרי זה דוקר באוזניים הטיעון הזה. נכון? מה שהוא אומר, כאילו כמעט לא, כאילו לא למד ולא שנה, רביה. מה זאת אומרת? הראשונה היא לאורה, ולכן היא לא מצווה. ורק השנייה זה, אבל מה המצווה? שיהיה אור. זאת אומרת, הראשונה היא לאורה, זה בדיוק ההסבר, למה זה מצווה? כי הוא הדליק אותה בשביל לאורה, זה מה שרשי אמר, זה מה שטוסות אמר, זה מה שתלמוד אמר, זה ברור, כאילו, זה וכו'. אז הנה, אתם מבינים מה קורה כאן? זאת אומרת, בסדר, צריך אור, אבל יש מצווה מסוימת, אומר הרביה, להדליק נר, והוא משתמש ברבנו תם, ולומר שצריך לעשות את זה מראש, והדלקה, לא, זה מראש, ברור שצריך לעשות את זה, אבל הכוונה שהדלקה מראש, זה לא רק שהיא אמצעי מצווה, ואחר כך כשהנר ידלוק, אז תתקיים המצווה לידי חשיבות הסעודה, או עונג הסעודה, רשי לשיטתו ותוסות לשיטתו, לא. ברגע שהוא מדליק, הוא עושה מצווה מסוימת, שבהתייחסות שלו למה שהולך להיות אחר כך, בהכנה שלו מראש, במעשה המסוים שהוא עושה, הוא כבר מקיים את המצווה. עכשיו, אני רוצה לטעון את הטענה הבאה. מה שהרביה בעצם עושה, אם אני רוצה להחזיר את השיעור לרמב״ם שבו פתחתי, וזה הזמן להחזיר אותו לרמב״ם, מה שהרביה בעצם עושה, הוא לוקח את עולם המושגים של עונג שבת, שרבנו תם, ומעביר אותם לעולם מושגים של כבוד. בעצם. למרות שהוא הולך עם רבנו תם עד הסוף, הוא בעצם לאורך כל הזה, אפשר לקרוא את הכל, כל הדברים שלו, בעצם חושב מונחים של כבוד. כתב הגרא, בביאור הגרא, נמצא כאן לפניכם, באופן כללי, לא לגבי הדלקת נר, הוא קרא את כל ההלכות ברמב״ם, שכן ערוך, כבוד ועונג, הוא אומר, הבחנה פשוטה בין כבוד לעונג, שלא הזכרת אותה בשבוע שעבר למיטב זיכרוני, אני חושב נכון, לא הזכרת אותה. כתב הגרא, הבחנה פשוטה בין כבוד לעונג, שכבוד זה לפני שבת, ועונג זה בתוך השבת. לגבי עונג זה פשוט וברור, כלומר, אי אפשר לחלוק. גם מהותית אי אפשר לחלוק. נכון? זאת אומרת, אי אפשר להתענג מראש. כן, עונג זה דבר שקורה בפועל. כן, אתה נמצא במצב מסוים, הלוך נפש, מצב רוח, חוויה וכו'. לכן ברור שעונג זה בתוך השבת, וכל הפרטים שנזכרים לגבי עונג שבת, ברמב״ם ובשולחן ערוך ובתלמוד וכו', הם בתוך השבת. לגבי כבוד, הוא עובר ברמב״ם, ביקשתי גם לקרוא את ההלכות. לקנות בגדים, לקנות אוכל, להכין, לנקות הבית, לנקות הגוף, הכל נעשה לפני שבת. כלומר, מצוות כבוד השבת היא, או פרטי מצוות כבוד השבת, הן מחוות שונות, פעולות שונות שאדם עושה, שמעידות על חשיבותה של השבת, ולכן הצורך להתכונן אליה. מעשים שקודמים לשבת. חלקם הם ביטויים מעשיים, כלומר, אני מתכונן מראש כדי שאני אהיה מוכן, וחלקם הם ביטויים סמליים, טקסיים. כן? טקס, זה לא הכנה ספציפית. לקנות בגד מיוחד, דבר מיוחד, לא משנה כל מיני דברים. הכנת השולחן מראש, שיהיה ערוך וכו'. אני יכול להכין את השולחן גם בתוך שבת. הרמב"ם כותב, צריך להכין את השולחן מערב שבת. יודעים את זה, תדעו את זה להלכה. שולחן צריך להיות מוכן בערב שבת. זוכר שבקנאה, שגרנו ביונתן, הוא היה יודע למי אני מתכוון,
בליל חמישית הם יוצאים קצת לנשום אוויר וכולי, היה בית אחד, שהיה סלון גדול ואור גדול, ובליל חמישית תמיד השולחן היה ערוך טיפ-טופ עם מזלג בדיוק מפיות וכולי, בליל חמישי. יכול שאתה זוכר, למי אני מתכוון, אבל זה תמיד מתמלאנו קנאה. זאת אומרת, נכון שהם רגילים, יום שישי, זה יכול להיות בסוף מהרגע האחרון, צועקים להעיד, עשית זה, תביא את ההוא, זה שם, כן, בסדר, משתדלים שזה יקרה, כן, אבל יכול. למה לערב שבת? בכלל עונג שבת, שולחן יכול להיות ערוך גם בתוך השבת, כי צריך להתכונן מראש, זה טקס, להיכנס לשבת, שזה מוכן. כן, זה חלק מהעניין. אז הגר"א עושה את ההבחנה הזאת. היא קשורה למה שדיברנו שבוע שעבר, דהיינו, עונג זה חוויה של האדם. האדם חווה, הוא חווה עונג בשבת, מהאוכל, מברכת השם, מהשפע עליו, מזה שהכל מוכן וכולי, כל זה עונג שבת. כבוד זה התייחסות של האדם לקדושה, וקראת לשבת עונג, זה מה שאני חווה, לקדוש השם מכובד, זה מה שהשם חווה, כמו שביארת בשבוע שעבר. ולכן זה קשור במעשים מסוימים שמבטאים את הכבוד מצד האדם, והם חלקם מראש, הם לא חייבים להיות בתוך השבת. הגר"א מגדיר כבוד תמיד לפני, אבל באמת יכול להיות שכבוד גם בתוך השבת. אבל הכוונה שאני עושה מעשה שהוא מחווה לכבוד השבת, לכבוד הקדוש ברוך הוא, לכבוד קדושת השבת וכו'. עכשיו, ממילא מובן גם, מובן את הסתירה ברמב״ם, כן? הגר"א לא אמר את זה באופן ישיר, אבל כך צריך להבין את הסתירה לכאורה ברמב״ם, שהרמב״ם באמת הבין שבמצוות נר שבת, הדלקת נר שבת, מתקיימים שני היסודות האלה. כשהנר דולק והבית מואר ואני יכול לאכול ולא נתקלים אחד בשני וכולי, זה עונג שבת. כן? זה ביטוי של עונג שבת. כשאני מדליק את הנר מראש, בערב שבת, כי אני חושב על השבת והבית עומד מוכן לשבת עם הנר וכולי לפני השבת, אני נמצא באזור של כבוד השבת. ברמב״ם זה נשאר חובה ונשאר גם בתוך ההגדרה המדויקת, אולי המקורית, כאילו התלמודית, שזה מעשה שנעשה לשם תכלית, כן, כלומר, הכבוד הוא לתכלית העונג, ההתכוננות מראש מגדירה את זה כאן ככבוד, והעונג הוא שבשבת אני אזכה לאכול כשהנר דלוק, כן, זה ולכן הרמב״ם מאפיינת או מסווגת הדלקת נר שבת בשתי הקטגוריות, ואני חושב שכך יש להבין גם את דבריו שלא צריך לרוץ, אחרי זה, ורגע אחרי זה הוא אומר שתהיה רעב, אבל שיהיה נר. אני חושב שכוונתו היא שאם יש נר דולק, כן, זאת אומרת, אם הבית מואר, אז לא צריך לרוץ אחרי המצווה, זה מתקיים. אבל אם אין בכלל נר, אז אפילו יחזר אדם על הפתחים, אפילו שאין לו אוכל, אבל שיהיה נר שדולק בשבת, מכל הטעמים שאמרנו קודם. אז זה הארגון של הדברים ברמב"ם, בין כבוד לעונג. הרעביה לוקח את זה עוד יותר, מושך את זה עוד יותר לכיוון הכבוד, והכבוד כמעשה, כמחווה, כטקס. כלומר, פעולת הדלקת הנר היא פעולה שמשמעותה התכוננות לשבת וכבוד השבת על ידי מעשה מסוים, ולא נר שהוא מדליק בשביל האור, הנר שהוא מדליק מעבר לאור, שבזה הוא מראה שהוא חושב על השבת באופן מיוחד, כי גם אתמול הוא הדליק נר בשביל האור. לאורה הוא צריך גם ביום חמישי, גם ביום רביעי, אבל היום הוא מדליק עוד נר, הנר השני. כן, ככה הרעביה מציע לפרש. ואחרי שהולכים את כל הדרך הזאת, כן, שהלכנו עד עכשיו, שעברה דרך האגדה של הקשר בין נשים לבין המצווה המיוחדת הזאת, ובתהליך ההלכתי שבו, נכון, בהתחלה הנר היה קשור לתכלית מסוימת, ואפילו לאו דווקא בשבת. אחר כך קיבל תוכן מסוים בשבת רב החובה, ועדיין בקשר לתכלית כבוד או עונג, ואז הוא הפך להיות מצווה בדברי רבנו תם, ברכות ומעשה מסוים וכולי, ובמהלך שהרעביה עושה מוטיב הכבוד, כלומר טקס מסוים, מעשה מסוים שנעשה לשם המצווה, הפך להיות מרכזי, כן, בתוך המהלך הזה. אחרי שכל זה נעשה, אפשר להבין מה, אולי מה קורה בתוך העולם שלנו, כן? וגם גופי הלכות שנתלבטו בהם. הזמן קצת קצר, אבל אם, או כבר לא קיים, באופן אמיתי. אבל אם הסתכלתם על שולחן ערוך, ואם לא תסתכלו אחר כך, ושבעיות הן בעיות ידועות, יש המון המון שאלות שקשורות למצבים שונים, שבהם כאילו מתי להדליק ומתי לא להדליק. למשל, הזכרתי את הנשים בבית המלון. אבל לא רק נשים בבית המלון, בחורים בישיבה, מה אתם עושים? בפועל, מה אתם עושים? מה קורה? זה, כן? מי מדליק? הגבאי מדליק. אוקיי. זה כהלכה, מה אתם אומרים? ככה צריך? אפשר, כי יש סכנה שבדירות... בסדר, אני מבין. אבל בפועל מה... בוא נגיד, אם לא הייתה סכנה בדירות, מה צריך לעשות? היה צריך להדליק שכל אחד... מה זה? כל אחד צריך להדליק בחדרו. צריך לדעת, כן? נכון? כל אחד צריך להדליק בחדרו. עכשיו, אם אין סכנה בדירות, מה אפשר... מה זה?
לא כל אחד, כל חדר צריך להדליק, הרב גיל צודק, כן. כל חדר צריך להדליק, אולי אפילו דירה, נכון, לא צריך בחדר. נכון, נכון, דירה. נכון, תיקון נכון. עכשיו נלך הלאה, אבל אי אפשר להדליק בדירות מחמת סכנה, יש עוד שתי אפשרויות שצריך לבחון. או שתי אפשרויות מעשיות, נו, תגידו אתם, מה עוד אפשר לעשות? לא ש... כאן זה אחד מדליק בשביל כולם. יש עוד שתי אפשרויות. שכולם ידליקו בחדר אוכל, כמו אנשים שמדליקות בבית מלון, למה אנחנו לא עושים את זה? מה ההבדל? אפשרות שנייה, שמובאת בפוסקים, הרביה, נדמה לי, העלה אותה לראשונה, שהוא גם למד אותה מחנוכה, יש הרבה הלכות שהוא העביר מחנוכה, להשתתף בפרוטות. כלומר שכולם ייתנו כסף לגבאי או לישיבה, כן, במקרה הזה זה מכספה של הישיבה, או, כן, וכולי, וידליקו. עכשיו, האפשרות השנייה, למעשה לא צריך לעשות אותה, למה? כי אתם כבר נותנים כסף. נכון, זאת אומרת, כיוון שזה נקנה מכספה של הישיבה, צריך לומר כאן, אם בערב שבת, בוא נגיד משהו, אם בערב שבת אין נר פתאום, ומישהו רץ למכולת לקנות נר לבד, אז אי אפשר לומר שמשתתפים בפרוטות. כן, זאת אומרת, יש פה פער. כיוון שאני מניח שהנרות נקנים מכספה של הישיבה, אז זה קורה בפועל. כלומר, כספה של הישיבה הוא משתף את כולם, כולם משלמים. כן, זה חלק מה... חלק מהסיפור, אז יש השתתפות. עכשיו, באמת, אם נגיד שהגבאי קונה לבד, צריך לשתף בפרוטות? שאלה, נכון? זאת אומרת, השאלה כן. לגבי אנשים, ברור, אף אחד לא שאל את השאלה, ברור שאנשים שתבונה לבית מלון תדלקנה. אבל מה ההבדל? הרי ביסוד הדין, תסתכלו בגמרא, כתוב שדווקא אישה צריכה להדליק. נכון שנשים מתות בגלל שלא מדליקות תנר, אמת, אבל לא מצווה שהוא גדורה לנשים דווקא. ברור גם שלפי ההלכה גבר צריך להדליק. אם אישה לא נמצאת בבית, כן, או אין לו אישה, כן, וכולי, ברור שצריך להדליק. דוגמה קודם של חדרים שאפשר להדליק בהם, או דירות, ברור שצריך להדליק. אז מה ההבדל? למה שזה לא יהיה אותו דבר? כן, זאת אומרת, זה מעורר הרבה שאלות. יש מאחרונים שרצו לחקור האם חובת הנר היא חובת גברה או חובת הבית, כן, מעין חקירה שחוקרים חלוקת רשי וטוסו בנר חנוכה, שוב, המודל של נר חנוכה. זאת אומרת, אם זה חובת האדם, הוא צריך להדליק בכל מקום. אם זה חובת הבית, אז לא צריך, כן או וכו'. אבל האמת היא שאני חושב שברור שנר שבת הוא חובת הבית, הוא לא חובת האדם. זאת אומרת, לא נראה לי שיש צד כזה באמת שנר הוא חובת גברה, כן? במובן הזה, למרות שאנשים מדליקות. אלא מהי? שכיוון שאנשים קיבלו על עצמם מצווה זו, וכיוון שהמנהג ישראל מדורי דורות, הייתי אומר משרה רבקה רחל ולאה, אבל אין לי הוכחה. אבל אולי, משרה רבקה רחל ולאה, שנשים מדליקות נר בטח מאלפי ש... נכון, הנר דולק, לא אם זה הנר הזה, אבל נר שבת, כן? אז... ובגלל כל מה שאמרנו, זאת אומרת, מרגע שעזבנו את התכליות, שלום בית, או עונג שבת, עברנו למושג הכבוד כמושג מרכזי, ואם רבנו תם והרביה, המצווה בעיקרה היא לא התוצאה שהיא משיגה, אלא מעשה המצווה עצמו, הטקס, ההתייחסות לשבת, המעשה המיוחד, הנר המיוחד וכו', כל הממד הזה, ממהותה, כאילו אפשר להגיד האינטואיציה ההלכתית, אומרת זה אישי, זה לא, עכשיו זה לא ביתי, צריך לעשות מעשה הדלקה. וכותב האש של אברהם, לא יודע כמה מכם פתחו אותו אי פעם, זה היהודי קדוש, תלמידי רבי אלימלך מליז'נסק וגם גאון גדול, מבוצ'אץ', זה העיר של אגנון, כן? יש אל אברהם מבוצ'אץ', כותב בדברים שלו לשולחן ערוך, ואני חושב שהוא קולע לאמת מבחינת הבנת מעמדה של המצווה. במקום אחד, ההלכה היא בעלי בתים שנמצאים במקום אחד, בשולחן ערוך יש שתי דעות, עם בעלי בתים, כלומר אנשים, מבוגרים, משפחות, כן, וכולם נמצאים במקום אחד, אם צריכים להדליק כולם, הוא רק אחד ידליק. ודנו האחרונים, תוספת תורה, נחשב, בימינו אין תוספת תורה, אין לזה משמעות, זה לא תוספת תורה גם. בעצם זה משהו, כבר אמרתי, מצד כל התכליות של המצווה, אנחנו לא עושים שום דבר, אבל אנחנו עושים מעשה של התייחסות לשבת, ועכשיו כבוד השבת בימינו, זה לא שיש יותר אור, או שיש אור בכלל, אלא זה שיש נרות בחדר, ואפשר להסתכל בהם, וזה מיוחד לשבת, והם, הייתי אומר, הם מייצרים תפאורה מיוחדת, משמעותית, לא איזושהי תפאורה, תפאורה של הנר, של האור, שנותן חן מיוחד, יופי מיוחד לאור, לא המובן הפונקציונלי, זה השלם. ואומר האש של אברהם, נקרא, וזה נסיים, עוד שאפשר להאריך עוד. כן. הוא אומר שאנשים צריכות לעשות את זה, והניבוק שלו, ואנשים מצוות על דבר זה יותר מן אנשים, לפי שהן מצויות בבתים, כן, כן, כן. לעומת זאת, בפרק למד, שאנחנו רוצים לומר ששם זה משום כבוד,
שם בכלל זה לא נאמר אנשים, זה אדם, צריך שיהיה בני קדוש. זאת אומרת, קורה לפי ההגדרה של כבוד, אז שם זה באמת לא צריך להיות נשים. ואם בכל זאת רוצים נשים, כלומר ערבייה, אז הוא אומר, בגלל שיש... סיבה אחרת, כן. כן. אוקיי, דברי האש של אברהם, לקראת סוף המקורות. מקום אחד, אודות הברכות, נהגו כמה נשים על שולחן אחד, בית נרות לזו, בסמוך לבית נרות לזו, שכמו שאמרנו, שולחן של מלון, שכתב באורחות חיים, הרי סמך ג' שהמנהג לברך, נראה שגם הבית יוסף יודע. הבית יוסף דן בבעלי בתים, אבל לא בנשים. הוא אומר, על נשים גם הבית יוסף יודע, למרות זה לא כתוב בשולחן ערוך, שכבר נהגו כן. אין עוד חשש פתחון פה על זה, כמו שכתבתי במקומות רבים, שעל ברכה שהוא נגע, אין עליה שום חשש בכלל לבטלה בשום צד, ושייך בזה אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, כיוון שהוא מצוות נשים מוחזקות מהאימהות זל הקדושות, והלאה, וכבר קבעו חובה על עצמם שלא תהיה שום אישה שניסית פעם אחת לאיש בלי הדלקת בית נרות, זה תיאור מציאות, ברור שהוא צודק. כל אישה שמתחילה מקבלת על עצמה, זה גם היום, כן, זה ממש ברור שקיבלו על עצמם, וזה ברור שזה מצווה שאי אפשר לעבור אותה. פשיטה ששייך בזה וציוונו לכו לאלמה. מה שניסיתי, עכשיו, ברור שהוא צודק בזה שברגע שהמצווה קיבלה צורה כזאת אישית, אז אין שאלה. נשים מדליקות, כל אישה מדליקה. ניסיתי בשיעור לתאר את המעבר, את הדרך שעשתה המצווה מהעולם הריאלי שלה, שהוא אפילו לא שבת בתחילת הדרך, כן, אל מצווה, חובה ריאלית בעולם של השבת, ועל התופי תכליתי אל כבוד השבת וכולי, אל, כאילו זאת דרך שעשתה אל אנשים. שמתוך דברי האגדה ומתוך חשיבותה של המצווה קיבלו על עצמם לעשות את המעמד הזה כל אחת בכל מקרה, ולכן יש הבדל בין גברים לנשים, ואף אחד לא יגיד לכל בחורי הישיבה, אני לא חושב אותי פוסק שאומר להדליק נר. אין הנחיה כזאת, נכון? כי זה באמת לא קיים בתוך העולם ההלכתי. אצל הנשים זה כן קיים. אבל גם אצל הנשים זה לא רק המנהג שהוא כאילו איזה טעות שבדרך, או הגזמה שהפכה להיות הלכה וכו'. זה באמת חוט ש... דרכו אפשר לתאר את כל דרכה של המצווה ואת האופי של התפתחותה. לא דיברתי, זה קשור למה שנאמר על השאלה האם הדלקת נר היא קבלת שבת. האם כשמדליקים נר מקבלים שבת, זה סוגיה הלכתית שעומד בפני עצמה. אפשר לדון בה בלי קשר, מסתום אם אדם מקבל שבת, לא וכו'. נדמה לי שגם השאלה הזאת קשורה לשאלה שדנו בה, תחשבו על המונחים הישנים של ההדלקה, נראה שזה לא קשור בשום מובן לקבלת שבת, אבל ככל שאנחנו מקרבים את ההדלקה, אם זה הדלקה, זה מעשה מסוים, זה כבוד השבת, זה התייחסות לשבת וכולי, וזה נעשה בזמן וכולי, אז אפשר להבין למה מעשה הדלקת הנר מתקשר לקבלת שבת.